On the 1st of September 1939, as the children played in the orphanage courtyard, wave after wave of planes appeared overhead, German planes. World War II had begun. The Nazis invaded Poland and turned Warsaw's Jewish quarter into a Jewish ghetto. Any Jew found outside the ghetto walls could be shot on sight. הלילות בוורשה בגטו היו איומים. למה? אתה שמעת את הצעקות של האנשים מהרעף, כמו שואלים היו צועקים בלילות. מרוב רעף לא היה למה לאכול, וזה היו כמו שואלים. למחרת בבוקר היית רואה שהיית יוצא מלא מלא מתים, והיית רואה תינוקות על יד השד של האם. ואני לא יודע איך היינו עוברים על יד זה, ופתאום באו עם עגלה והיו ממיסים את המתים ומנקים את הרחובות מהמתים. שתיו, תם. יש שטיח בודים קופני ביבו. רמפה, דבוגה, רמפה. И там, понятно, там ты рампы забирали. On the 5th of August, 1942, Janusz Korczak, leading his orphans, boarded the boxcars to the Treblinka concentration camp, never to return. Gogol barely missed making the journey with them. יום אחד סבתא בא לבית הנועה הזה, ואומרת, שמואל, אני מוציא אותך. אמרתי, מה את מוציאה? היא אומרת, יש לך דוד במקוף מזובייצקי, בגטו, ושם הטוב. היא לקחה ילד, כמוני, עם אף ארוך, עם מסעית, והבריחה אותי מתוך הגטו. ירות, בתוך הירות היינו נשארים עם הסבתא, היא הייתה נשארת איתי ללול, וביום היינו נחים, ובלילה היינו שוב פעם הולכים, רק שלא יראו אותי. וזה רק בכלל האב שלי, רק בכלל שהייתי פה בפולניה, דומה ליהודי. אבל ממש היא הייתה גיבורה.